אחי, היא פילה אותך. אה? אה? ליפס, אתה מרוכז רק בה כבר 3 דקות רצוף. לא מרוכז רק בה. אז למה אתה מפזר לי מלח על העציץ? תקשיב, אתה רוצה שאח שלך יעשה צעד? אליח. רוצה שאח שלך יזרוק למילה? די, נו. רוצה שאח שלך יזרוק לשורה? רוצה שאח שלי יפסיק לקרוא עצמו, אח שלי כולו באמת אח שלי בייפר. בסדר, בסדר. זה לחץ. היי, מה קורה? מה קורה? אח שלנו נתפס חזק. הופה! וואי, מלוח מדי. בקיצור, ניתאי דלוק על ליפס. טוב, אולי די, פייפר. הופה, מה, חתונה? כולו לוש? להוציא את החליפה, את הטוקסיידו? לא יאמן, היא אמרה לו כן, אח שלנו מתחתן. לילה לבן, קלה וחתן, ביאללה בלגן. ששש, לא בושה להתאהב. אתה יודע, אני גם הייתי פעם מאוהב. זה היה נורא. נרגשתי כאילו המוח שלי מפסיק לעבוד, אבל מה אני אגיד לכם, מזל שזה כבר מאחורי, אה? מזל. מה זה? איזה אידיוט אני. שכחתי שזה מלוח לי מדי. כן, זאת בדיוק הבעיה. בקיצור, אתה רוצה שאני אזרוק איזה מילה לליפס? לא, ואני לא מאוהב בליפס. תן לו שיזרוק מילה קטנה. אני לא מאוהב בנו. אני לא מאוהב בכי... כי... כי אני מאוהב במישהי אחרת כבר. מי זאת? תעלה לי את הפרופיל שלה באינסטגרם. לא, לא, זאת סתם ילדה מהכיתה. אבל איך קוראים לה? קוראים לה... נו, נועה. יא! זה כמו אחיינית שלי, מיקה. תקשיב, תן לי ללמד לך כמה טיפים בתחום, בסדר? תחייג אליה. תראה לך, לא מחייג. חייג כבר! טוב, אני צריך ללכת עכשיו, סליחה, יש לי... זה, ביי. בנצו, ניתאי שכח פה את הפלאפון שלו. אתה חושב על מה שאני חושב? אם אין שקעים בים, אז איך דק חשמל עובד? לא. תקשיב, שכח פה את הפלאפון, ואנחנו יכולים לעזור לו לקדם עניינים עם הנועה הזאת. בואו נראה איפה היא. הנה, הנה. נועה, תת 3. מחנה אבא, סדרה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.